משפחה יקרה, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל מי שנמצא כאן בסוכת האבלים הזו. שהשם ייתן לנו בשורות טובות, ישועות ונחמות. ושלא תדעו עוד צער, ושבעזרת השם מיגון והנחה תקומו לששון ושמחה. ולבשורות טובות תמיד, ישועות ונחמות, אמן. קהל קדוש, בסיטואציה הזו שכאן האנשים הטובים כאן דאגו לשיעור הזה, מהמעט שככה אני יודע על הסיטואציה הלא פשוטה הזו כאן, על הכאב של המשפחה כאן, רציתי לבוא ולחזק, להתחזק איתכם ביחד בדבר שהוא עיקר היהדות כולה, עיקר המהות העם היהודי, זה שבעצם אנחנו על זה נקראים יהודים, כי אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שהכל לטובה בעזרת השם ולברכה, גם אם אנחנו כרגע לא רואים, הקדוש ברוך הוא עתיד להראות לנו מה היה הסיבה של כל הסיבות, עילת העילות, סיבת הסיבות, שליט על כל העולמות הקדוש ברוך הוא. אני בשיעור הזה רוצה להתמקד בנושא עיקרי שהוא אמונה, בשיעור מדהים שגם אני רוצה להתחזק איתכם ביחד בו. אנחנו רגע לפני חג פורים, חג שבו אנחנו עיקר החג הזה, זה קריאת המגילה. ובעצם למה נקראת המגילה מגילה? תראו, רמב״ם כותב על מגילת אסתר. מי שלמד הלכות סתם יודע, בספר תורה שכותבים ספר תורה, אז יש סרטוטים, יש פסים, כמו ממחברת שורות. אתם כולכם בטח עליתם לספר תורה, קראתם קצת, ראיתם את הספר תורה מקרוב, ראיתם כאלה סרטוטים, מין פסים כאלה, לא באמת פסים, אבל מין סרטוט כזה, שזה כמו פסים חרוטים, כן? ושם כתוב כל האותיות, כל המשפטים, כל הפסוקים. אז אני לא יודע אם אתם יודעים, הרמב״ם כותב שכמו שיש את הסרטוטים האלה בספר התורה שהוא קדוש, ככה יש גם את הסרטוטים האלה במגילת אסתר, שזו הלכה. את המגילה כותבים אותו דבר, על אותו קלף, באותו קונספט עם הסרטוטים. ובעצם הרמב״ם כותב למה? הוא כותב כי קדושת מגילת אסתר לא יורדת מקדושת ספר התורה. זאת אומרת, הספר תורה הוא קדוש, מגילת אסתר לא פחות קדוש ממנו. החתם סופר אומר שלא רק שמגילת אסתר לא פחות קודש מספר התורה, אלא הוא קודש הקודשים. שבעצם דווקא במקום הזה, דווקא בספר הזה, נמצא הרבה יותר הקדוש ברוך הוא, למרות שהוא לא כתוב שם. למה? כי בספר תורה שקיבלנו תורה, כפה עלינו הקדוש ברוך הוא לקבל, כפה עלינו הר כגיגית. את התורה אני ואתה, האבות שלנו, קיבלו שם בכפייה, לא מרצון. נעשה ונשמע. זאת אומרת, אין לנו ברירה, לא רוצים את הספר. את המגילה אנחנו הבאנו על עצמנו. קיימנו אותה מתוך שמחה, התאחדנו מתוך רצון. עשינו אותה מתוך שמחה, חגגנו את זה מתוך השמחה. והרי ידוע שמצווה מתוך שמחה הרבה יותר גדולה ממצווה שהיא בכוח. כן? אז באים רבותינו ואומרים, בסדר, מבינים, חידוש יפה, דרשתי על זה רבות. בסדר, אבל תגיד לי, למה זה לא נקרא ספר אסתר? ספר פורים, למה זה נקרא מגילת אסתר? כי הקדוש ברוך הוא אומר, לא סתם זה נקרא מגילת אסתר, מגילה מלשון גילוי, ומצד שני כתוב אסתר. אז במגילה יש הרבה גילוי שבתוך ההסתרה. הקדוש ברוך הוא מסתיר את עצמו, אבל מתגלה למי שמקיים את התורה שלו. מי מקיים את התורה? מי שמאמין שלמרות שנגזרה גזרה, למרות שהמן רוצה להשמיד, ולא אחד שקם עלינו ועלינו לכלותנו, והקדוש ברוך הוא מציל לנו מידם, אתה מאמין בזה? אני אתן לך לראות שאתה צודק בזה. לכן, הבאתי על זה דרשות ארוכות מאוד לאחרונה, ואני אמשיך עד פורים כדי שנדע לאיזה חג מגיעים ונכנסים. אבל זה רק כאיזשהו נקודה, למה אני רוצה לגעת בחג הפורים בכלל, ולמה אני מקשר את זה לפורים, כי בקרוב פורים יגיע, ואיך זה קשור אלינו לכאן היום, האמונה. קהל קדוש, לכל אדם יש בבית מזוזה. במזוזה כתוב לנו פסוק ראשון, שמה ישראל?
השם אלוקינו, השם אחד. מיד לאחר מכן מתחיל וכתוב, ואהבת את השם אלוקיך בכל לבבך ובכל נפשך ובכל מעודיך. ורבנו בחי הקדוש, בן פקודה, רבנו בחי הקדוש, שואל שאלה יפה. מי זה אדם שיכול להגיד, אני אוהב השם? מי זה בן אדם שיכול להגיד, אני אוהב את הקדוש ברוך הוא? הרב הקדוש מרימינוב, שעלה לשמיים, אמרו לו, רבנו, כמה מקנים אנחנו בשכר שלך? היה קודש קודשים. אמר להם, איני מצפה לשכר, ואיני מחכה לשכר של מה שעליו אתם מדברים ועליו אתם יודעים. אמרו לו, אבל רבנו, העולם הזה זה עולם עשייה כדי לקבל שכר בעולם הבא. לעתיד לבוא הקדוש ברוך הוא נותן שכר על כל מה שהיה כאן. אמר להם, אני לא רוצה את השכר על התורה שלי. אני לא רוצה שכר על המצוות שלי. אני לא רוצה שכר על כלום. על דבר אחד אני רוצה שכר. על מה? על זה שעבדתי את הקדוש ברוך הוא שהיה לי צער גדול. על זה שעבדתי את הקדוש ברוך הוא שלא היה לי שום דבר. על זה שלא זרתי את השם והמשכתי לעבוד אותו, שעברתי יסורים קשים. שבחושך אמרתי, אבא, אתה אור. שבקושי אמרתי, אבא, אין דבר. קל לי כי אתה איתי. על זה אני כן מוכן לקבל שכר. לזה אני כן מוכן. על זה אני כן רוצה שכר מהשם. על זה שקיימתי ועשיתי ושמרתי והתפללתי, שמרתי שבת, נהניתי, הנחתי תפילין, התקדשתי, קיימתי את התורה, היה לי כיף, אז זה היה בשבילי. אבל בימים שהקשו עליי מלמעלה, בימים שהכבידו עליי, בימים שהחשיכו אותי, בימים שכבר לא יכולתי ושם קיימתי, את זה אני רוצה לקבל שכר. בימים האלה החשוכים, כי ישב בחושך, השם אתה אור לי. לכן שואל רבנו בחי השאלה האהובים שלי. מי זה נקרא אוהב השם? מי זה אוהב את הקדוש ברוך הוא? וכך שואל רבנו בחי, מי ימנה עם אוהבי השם? מי ימנה כפרה עליך אח שלי? מי ימנה? מי הקדוש ברוך הוא מונה אותו? שם אותו בקואליציה שלו? שם אותו בקבינט שלו? אתם, אני ואתם זה אחד, מחליטים ביחד. אתם שלי. מי הם? אומר רבנו בחי הם. למי קוראין אוהב השם? אני אגיד לכם משהו, לא חס שלום בלרדת על מישהו, חס שלום, אהובים שלי. לא לרדת על אף אחד. אני מכיר הרבה נשים רוקדים, שרים, שמים כיפות, זקנים, כיסוי ראש, חציות, אשריכם ישראל. לא באתי לרדת על אף אחד. אני מכיר הרבה אנשים עומדים על במה וקופצים, שרים, איזה טוב השם, איזה טוב השם, כמה טוב השם. אני מכיר אנשים קופצים על במות ושרים, מחשבות טובות, השתבח שם עולם. אני מכיר כאלה שגם שרים בקול רם עם סלסולים, והעיקר והעיקר, לא לפחד, לא לפחד כלל, אנחנו מכירים את זה, נכון? כל השירים? אומר רבנו בחיה, מי זה אוהב השם? מי ששר שירים? לא. מי שקופץ ורוקד? מי שמשחק אותה דתי, אשרי המאמין? מי זה אוהב את השם? אומר רבנו בחיה תשובה כזאת בחובת הלבבות, בחובות הלבבות. אומר הנפש אשר מטיב איתה הבורא, והקדוש ברוך הוא מטיב עם אותה נפשמה ונפש, אומר הקדוש ברוך הוא, אותה נפש הולכת ומודה לו. ובשפה הזאת, הנפש אשר יטיב איתה הבורא, תודה, כי היא מזרה ונתנה ומודה לו. עכשיו הקדוש ברוך הוא נתן לי, עשיתי חס ושלום איזה תאונה קטנה, באמצע הכביש עבר לי טן, ואני סטיתי שמאלה מהבעלה, אתה לא יודע מה קפץ לך לכביש, אתה בשניות, מילי שניות אתה מזהה שזה על ארבע כזה רץ לך, פתאום במהירות של 90 ומשהו, 100, טוב שלא נסעתי מהר. ואז אתה כזה עוצר בצד ואתה רואה שפגעת באיזה טן בדרך, ואז אתה אומר, רגע, אם היה משמאלי רכב מהבעלה נכנס בו, אם היה מימי, לא יודע מה יכל לקרות, מה לא יכל לקרות. ואז אתה מבין שנשבר לך משהו קטן באוטופלסטיקה, פרת תבונות, אבל אתה בריא ושלם.
ואתה הולך אומר להשם, אבא, תודה. אומר רבנו בחיה, הנפש אשר מטיב איתה הבורא, הולך ומודה, זה אוהב השם. זה אוהב השם. כל מה שמטיב איתו הקדוש ברוך הוא, מטיב לו בחייו, הולך ומודה ומודה, אומר לקדוש ברוך הוא תודה. לא כפוי טובה, זה אוהב השם. השם נתן לך, אבא תודה. השם מטיב איתך, אבא כפרה עליך תודה. עברת עכשיו איזה נס, אבא כפרה עליך תודה. נגזר עליי ככה וככה בגלל העבירות שלי, אתה הצלת אותי בדקה, אבא אני מודה לך. חיתנת לי את הילד שלי בגיל מוקדם עם אישה צדקת, אני באותו לילה הולך מתבודד, שעה שלמה, אבא תודה. אבא תודה לך. אומר רבנו בחיה, זה אוהב השם. הקדוש ברוך הוא נתן לך גבר טוב, בעל טוב, באמת גבר חלום, מכבד, אוהב, גומל חסדים, ביישן רחמן, ואת עומדת מול הקדוש ברוך הוא, ואת לא כפויה טובה, מחפשת איפה הוא לא בסדר. אבא, תודה רבה על הבעל שנתת לי. איזה בעל, אני חולה, דואג לי. אני חסר לי, משלים לי. כל הזמן משבח אותי, כל הזמן מחמיא לי, כל הזמן מרים לי. אבא, כמה בעלים חולים יש היום? שוגעים, לא מכבדים את האישה. איזה בעל הבאת לי, איזה כבוד עושה לילדים. איך אוהב את הילדים. אומר הקדוש ברוך הוא, הבאתי לך טוב ואתה לא חושב שזה אתה. הבאתי לך טוב ואתה לא שוכח להגיד תודה, אתה אוהב אותי, אומר השם. אומר רבנו בחיה, נכון, אתם מסכימים, זה אוהב השם? זה אוהב השם? מה אתם אומרים, זה אוהב השם או לא? כן או לא? למה, מה, אם קיבלתי טוב ואני מודה, זה לא אהבת השם? אתה קם בבוקר, דבר ראשון שאתה אומר זה מודה, אני לפניך. יהודי נקרא על שם יהודי מלשון הודיה. אבא, תודה. חבר'ה, רבנו בחי אומר זה אוהב השם. אבל זו הדרגה הנמוכה ביותר שקיימת באהבת הבורא. זאת אומרת, להגיד תודה על טוב, זה טוב, אבל זה הכי פחות טוב שיש בדרגות של אהבת השם. אם אתה לא אומר תודה על טוב, אתה כבר לא אוהב השם, אתה כפוי טובה, אתה לא, אתה כבר אומר השם, אתה איפה אני ואיפה אתה. להגיד תודה על כל מה שקורה איתך טוב. השם זיכה אותך לשמור ואתה מודה, השם זיכה אותך שיש לך ואתה מודה, אומר השם, אתה אוהב אותי? אבל אתה אוהב אותי בדרגה מאוד נמוכה, אומר השם. אומר רבנו בחי, אז מי זה אוהב השם באמת? אומר רבנו בחי, המטיב עם האדם ומודה לו, זה אוהב אותו, אבל מעט וקצת ומדרגה נמוכה של אוהבי הקדוש ברוך הוא. ומי זה הגבוה ביותר? את אשר יענה אותו וייתן לו לסבול בנפשו וייסר אותו יסורים, לא יוסיף כי אם אהבה יתרה מקדם. אהבה אמיתית של השם זה הקדוש ברוך הוא עכשיו מייסר אותי ולוקח לי את מה שהיה לי ולא מטיב איתי ומכאיב לי ומחסיר ממני ועושה לי בלגנים ופתאום אין לי ופתאום לקחו לי ופתאום קשה לי ופתאום הכל הפוך לי ומאיגרא רמא נפלתי לבירא עמיקתא ואני לא אומר לא ואני לא אומר למה אני אומר אבא תודה אני אוהב אותך עוד יותר אני לא אוהב אותך פחות אבא זה גם ממך אומר רבנו בחיה זו אהבת השם אתה רוצה לדעת מה זו אהבת השם? זה לא רק שטוב אתה אומר טוב, זה גם שרע אתה אומר טוב. אני חייב לספר לכם משהו. יש יחידי סגולה בדור שעברו את זה, ואין לכם מושג לאיזה גדולה הם הגיעו, כי הם עברו ועדיין אמרו תודה. אבל לאלה שרוצים ראייה מהתורה שהיו כאלה, אני חייב לספר לכם סיפור שרובכם, אולי כולכם מכירים, ואני רוצה שנתחזק ממנו ביחד. אני רק רוצה להמחיש לכם את הדברים, מה זה איגרא רמא שאף אחד מאיתנו, הלוואי ואני טועה, אבל לא זכה. אומרת התורה הקדושה,
מה זה בעצם קושי? מה זה את הנפש אשר תסבול ויענה אותה השם, לא תוסיף כי היא מאהבם? זה גם במצוקות שלי. זה גם בקושיים שלי, אני עדיין אוהב את הקדוש ברוך הוא. זה גם אם עכשיו אני פתאום נשארתי במצב שאני לא רגיל להיות בו. הייתי תמיד ביחד, פתאום אני לבד. אני עדיין שיש לי, אני יודע שיש לי שם מעליי אחד. מה זה בעצם הקושי הזה? מי עבר בתורה שלנו, תורה נביאים כתובים כזה קושי? בעזרת השם, אנחנו נלמד עליו היום. אבל רק דבר אחד קטן שאני מספר אותו אולי כבר בפעם ה... מי יודע כמה. אתם יודעים איך מזהים שאנחנו יהודים? מה תעודת זהות של יהודי? מה הדרכון שמוכיח אתה יהודי, אחי? אתה יודע מה? התורה אומרת פשוט, אם אדם מבוגר, זקן קורא לך בוינה, ואתה בא, זה עוד לא אומר שהוא אבא שלך. ואם הוא אומר לך בני, ואתה אומר לו כן אבי, זה עוד לא אומר שהוא אבא שלך. ואם הוא מלטף אותך ואתה מחייך אליו, זה לא מוכיח שהוא אבא שלך. לפחות זה לא מוכיח לך שהוא אבא שלך. או לי שמסתכל מהצד. אתה יודע מה מוכיח לי שהוא אבא שלך? שהוא ייתן לך סתירה, ויחב לך. ואתה תעמוד ותגיד לו, אבא, הבנתי, תודה. כי אם זקן ייתן לך סתירה על הפנים צדיק, ואתה תברח או תחזיר לו, סימן שזה לא אבא שלך. אם מבוגר זקן יסתור לך, ואתה תעמוד, תקבל באהבה, ועדיין תאהב אותו ותקרא לו אבא, זה אבא שלך. ביהדות שאבא סותר, אדם עומד. ושאדם זקן, או כל אחד זר סותר, אתה מחזיר או בורח. ככה מזהים מאבא שלך. בתגובה שלך לזה שסתר אותך. רק לאחד אתה מוכן ולא יכול להחזיר, לאבא. ואתה עדיין מודה לו ואוהב אותו. זה אבא. עם יהודי מתגלה בתעודת זהות שלו, ב-DNA שלו, זה מקבל סתירה ומתקרב יותר למי שסתר אותו. הקדוש ברוך הוא בשביל אוקטובר הוכיח לכולנו שאנחנו יהודים, לאלה שהתקרבו עוד יותר. הוא נתן לנו לא סתירה, נתן לנו בוקס לפנים. ויש התקרבות והתחזקות שלא הייתה כדוגמתה. כי אנחנו יהודים, זה ה-DNA שלנו. אומרת התורה הקדושה, בן אמיתי נשאר גם אחרי שמקבל מכות מאבא. לא עוזב כי קשה, הוא לא הולך כי כבד לו. הוא נשאר כי יודע זה אבא שלי. יש לי כבוד לאבא שלי. אני בזכותו כאן, בזכותו נושם, בזכותו אני אוכל. לכן קהל קדוש, אומרת התורה, כי הצדיק אף במידת הדין שמח. איך מגלים שאדם הוא צדיק? מביאים עליו דין קשה, ואז הקדוש ברוך הוא מגלה, אתה שמח או לא? בוא נראה אותך. בוא נראה אם עכשיו אתה מקבל את זה שאני עשיתי בצדק הכל. צידוק הדין. בוא נראה אם אתה מקבל באהבה ממני. בוא נראה אם אתה אומר, אבא, גם זה ממך, אבא. אתה יודע, יש סיבה, לא יודע, אתה עכשיו בהסתרה, אבל יום אחד כמו מגילת אסתר, אתה תתגלה אליי, אבא, ואתה תסביר לי, ואני אחייך. אז אני לא מחכה ליום אחד הזה, אבא, אני כבר היום אחייך, בוא נראה אותך. שנמדדו כל הצדיקים לדורות, מהראשון ועד האחרון, מהאדם הראשון ועד סוף הבריאה הזו, עד שיגיע עולם הבא, נמדדו במידת הדין, האם עדיין נשארו שמחים? נראה אותך, אתה עדיין שמח? לקחתי לך, אתה עדיין שמח? אתה קצת חולה, אתה עדיין אומר לי תודה? בוא נראה אותך. אומרת התורה כי הצדיק אף במידת הדין שמח. בוא נראה אותך שאתה צדיק שלי. איך אני יודע שאתה צדיק שלי? שעכשיו אני לקחתי לך, אני עכשיו סתרתי לך. אבל אתה עדיין אוהב אותי. ככה אני יודע שאתה צדיק שלי. אומרת התורה... וככה מספר את הגמרא הקדושה על האדם שעליו באתי לדבר היום. ואותו קוראים שלמה המלך, בעל שיר השירים, קהלת ומשלי. אומרת התורה ששלמה המלך נולד שיש לו הכל מהכל. אבא שלו היה מלך, דוד המלך. ושלמה המלך היה לו הכל מהכל בכל.
אומרת הגמרא, מה היה לו? בעצם, מה לא היה לו? היה לו הכל. בואו, תקשיבו, צדיקות. תקשיבו, אחים שלי. אומרת התורה, מספרת הגמרא, חכם היה שלמה. עשיר היה שלמה. יפה תואר היה שלמה. וכולם רוצים בו. זה היה שלמה. נכון, היום כולם רוצים מקובלים? שישימו להם לייקים, שיתופים, יעני שיהיה נחשב, שיהיה סלב, שכולם ירצו אותו, נכון? מי לא רוצה את זה? ויקחל. אה? ויקחל. כן, ויקחול, שתבח שמך לעד. שלמה המלך, כולם רוצים אותו. אה, קח את הגברים, כל גבר רוצה שכולם יעופו עליו. מי לא רצה אותו? הכל מהכל בכל היה לשלמה המלך, אומרת הגמרא. אומרת התורה הקדושה, נוח לקדוש ברוך הוא, יום שנכתב שיר השירים כיום שנבראו שמיים וארץ. ששלמה המלך כותב את שיר השירים, יוצא הקדוש ברוך הוא ואומר, נוח לי, היום הזה שבראתי את העולם הזה, איזה כיף שבראתי את העולם, בשביל שיבוא אחד כמו שלמה המלך ויכתוב לי שיר השירים. אומרת התורה, שווה כל הבריאה שברא הקדוש ברוך הוא, כדי שיבוא אדם ויכתוב לי אהבה. כל שיר השירים זה אהבה, שיש שם אהבה בין אדם לבין הקדוש ברוך הוא, רק זה נכתב בין אדם לאישה. למה זה נכתב בין אדם לאישה? כי בשיר השירים המקורי, כתב שלמה את זה להשם, שרפו את זה, החליף וכתב אהבה בינו לבין אישה כביכול, אבל מי שיודע איך זה נכתב ובאיזה צורה, ולמדתי את זה שיעור ארוך על שיר השירים, כל שיר השירים זה סודות של אהבה בינינו לבין הקדוש ברוך הוא. שלמה כותב את זה בינו לבין השם. אתם לא מאמינים מתי הוא כתב את זה? אתם לא מאמינים איך הוא כתב את זה? אבל הוא זה שכתב את זה. אומרת התורה, יום אחד, אותו שלמה המלך, תקשיבו, אותו שלמה המלך, אומרת התורה הקדושה, אותו שלמה שהיה עשיר, חכם, יפה, מקודש, אהוב, רצוי, מקובל, לא כמו הקבלה שיש היום, מקובל בפני העולם. אומרת התורה הקדושה, אותו שלמה המלך היה לו שגשוג, פריחה רבה, הצלחה, ברכה, הכל היה לו. מי שרוצה לשמוע מה זה הכל מהכל, אז תבינו, כתוב חוכמת שלמה מכל בני קדם. לא היה אדם חכם לפני שלמה המלך, מובטח שלא יהיה חכם גם אחריו עד ביאת משיח. ויחכם מכל האדם, מכל האדם היה חכם. הלאה, אז חוכמה הבנו שהיה לו, מי לא רוצה להיות חכם? לשבת ליד טיפש, לא כיף, חכם זה דבר גדול. היה עשיר יותר מאברהם, אבינו, ויותר מכל מלך או כל שר או כל אב קודם קדום היה לו. עשיר ביותר. כמה עשיר? מה השוק הכי גדול שאתם מכירים בארץ? השוק הכי גדול שאתם מכירים בארץ? לדעתכם מרוויח סכום היום, לא יודע כמה, שוק מחנה יהודה, שוק הסיתונאים, לא יודע איזה שוק. איזה שוק אני לא יודע. איזה לדעתכם השוק שהכי רווחי בארץ? שוק פתח תקווה? איזה שוק? שוק התקווה. אז אומרת התורה הקדושה, 40,000 עורבות סוסים, 70,000 נושאי סבל, 80,000 חוצבי אבנים. מה הכוונה? לשלמה המלך היו 150,000 פועלים. היום לבן אדם קבלן יש 10 פועלים, הוא מרגיש איזה קבלן, נוסד ב-1722. לשלמה המלך 150,000 פועלים שבנו את בית המקדש. 40,000 רובות סוסים. היו לו עשרות אלפי שווקים שלו, כל ההכנסות שלו, מיליונים על מיליונים כל יום נכנסים אליו. זו הייתה השירות של שלמה המלך. אז אמרנו, חכם הוא היה, קבלן גדול הוא היה, עשיר גדול הוא היה. יותר מזה, היום
היום גבר יש לו קצת מעריצות, אז הוא עף על עצמו. שלמה היו לו 1,000 נשים שרצו אותו. וזה לא סתם 1,000. הגמרא אומרת, כל בנות מלכים רצו בו. הבת של פוטין, הבת של ארדואן, כל בנות המלכים רצו בו. 1,000 נשים רוצים גבר אחד. רק רואות אותו, אבא צדר לי אותו. איזה מתוק הוא. איזה מתוק הוא, בן פורת יוסף. חבר'ה, אני... אהבת את ההשתבח שמך לעד. תראה איזה מבסוט ההשתבח שמו לעד. אמן. אתה יודע, אני רוצה להגיד עליו משהו, על הבחור שכזה שצוחק שם המון. אני לא יודע אם אני טועה, אולי אני טועה לגביו. שנייה אחת, נראה לראות שזהו. כן, זהו. אתה עם המקל, נכון? הוא יש לו בעיית ראייה. תקשיבו. אני לפי הצחוק שלו התחלתי לזהות, אני לא ראיתי, אני בלי משקפיים. אני בקושי רואה. אבל הצחוק שלו היה מוכר לי. תראה למה אני מדבר על אמונה. מה דיברנו? הוא לא היה פה. הוא עכשיו הגיע. ממש הגיע לפני כמה דקות. מה דיברנו? מי זה אוהב השם? שבקושי. הבן אדם הזה, אני רואה קצת, אני רואה אתכם, ברוך השם. כן, אבל קצת עם טשטוש קטן. לקרוא, אני לא יכול בכלל, אז אני כולם מסתכלים על הטלפון, שאתם אומרים לי, אבא, מה זה זה? יש לך חצי שם שמתקשרים? יש לי קול עוד ככה דבר בטלפון, לא? אבל זה, שיהיה בריא כפרה עליו, זה הולך עם הקל של... לאן הוא הולך? של גול. הוא לא רואה. והוא מחייך מהכל. ראית דבר כזה? זה, לפני שהוא בא, דיברנו לאדם בתוך חושך שיש לו אור, זה הוא, השם ידי. זה בתוך החושך יש לו אור. אז זה שעכשיו מחייך, כל פעם שהוא מחייך צריך חייך איתו כפרה עליו. אז בוא נתן לך עוד חייך, בוא. הרב, תדע לך שאני באמת, אני חייב להגיד משהו, אני רואה... אה? השם ייתן לך רפואת העיניים, ושיחזור לך הראייה ל-100%, לא ל-3-4-5%, כמו שיחזור לך ל-100%, אמן. אהוב אתה. אז בואו נספר לכם קצת על מי זה היה שלמה מעבר למספרים הגדולים. קהל קדוש, סתם דוגמה, אני חייב שאלה אתכם, אני אוהב אתכם. ארוחת בוקר חלומית, איפה הייתם אוכלים אותה? תשובה. קפה, קפה בלי קפה, לא יודע. תאילנד, טוב. אתם יודעים מה, אני אחדד את השאלה שלי. מה זה ארוחת בוקר חלומית? מה יש שם? חלומי. חביתורתי? חבי, מה? האם יש כל מיני עלים, אני יודע מה, עלים לתרופה. מה זה ארוחת בוקר חלומית? מה זה ארוחת בוקר חלומית? תתאר לי ארוחת בוקר שלך שאתה קם, אתה אומר, וואה, רב, איזה ארוחת בוקר חלום. חבר'ה. בשבת זה חמין, לא? רונן, יש לך שם יפה מותק. ארוחת בוקר של שלמה המלך, אתם לא תאמינו. 30 צאן בקר. קפקזי אמיתי. אומרת התורה, כל סוגי הדגים והבשר והעופות והיין והשתייה והסלטים. היום אתה בא למסעדה 12 סוגי סלטים, אתה מרגיש עשירות. אומרת התורה, לא היה סוג של סלט שלא היה לשלמה על השולחן. כל סוגי המהלכים, אתה יודע איזה שולחן? אומרת הגמרא, שולחן שהיה אורכו מסופו ועד סופו. זה ארוחת בוקר של המלך. אתה מבין איזה עשירות?
אומרת התורה, למרות כל האימפריה ומה שהיה לו, אמר שלמה בפיו, כי טוב יום בחצריך, מא' בחרתי. אומר, מפה אתה לומד שהיה מעלה אלף עולות כל יום, היה לו את הגמח הכי גדול. היה לו כל יום גמח, מאכיל את כל העולם. בואו תאכלו, זה היה השירות שלו. אין לך בו תאכל, אתה רעב בו תאכל. אומרת התורה, היה בעל חסד צדיק גדול. ירא שמיים בסתר כבגלוי. מלך מגיל 12. פוסק הלכה מגיל 12. מורה הוראה. אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה אוהב אותי שלמה. כי כל אשר נתתי לך, עובדים פועלים, מקנה, צון, בקר, בתים, ארמונות, נשים, מהכל אמרת לי, אבא, תן קיו. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלמה, אתה אוהב אותי. אבל אני רוצה לבדוק אותך אם אתה אוהב אותי מספיק. אומרת הגמרא עד כאן, פרק א' של שלמה המלך. 47, 48, לא נכנס עכשיו לתוך העומקים. שנים של שלמה יושב בכס המלכות, מגיל 12, 30 וכמעט 6 שנה, לו שנים. חי כמו מלך, חי בארמון, המיטה שלו זה לא 1.40 מטר על 1.90 מטר, בן פורת יוסף, זה לא מזרון קנפורט קונפורט, אתה מבין שזה לא מלך מכל המובנים, בכל המובנים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלמה, אני רואה שאתה מודה לי כל בוקר, אני רואה שאתה מודה לי גם בלילה, אני רואה שאתה אוהב אותי, אבל זה לא מספיק לי, אני בוחן אותך. אומרת התורה הקדושה, והתחיל הקדוש ברוך הוא איתו פרק ב', שכל הפרק הזה לוקח 3 שנים. שלמה לא יודע שזה מתחיל בזה 3 שנים. שלמה יורד מכס המלוכה, מנודה מהמלכות, עד כדי כך שלא ישן לילה אחד, לילה שני, באותו לילה שישן מקודם, עד שהיו רודפים אותו ומכים אותו, איך כתוב בשיר השירים, פצעוני ורדפוני, רודפים אותו ופוצעים אותו ומלקים אותו ושוברים אותו, עד שאומרת הגמרא, ואוכל לא נתנו לו לאכול ופיו היה, הפה שלו היה ריק מאוכל ומים. אתה מי אתה? אתה לא שלמה המל, תעוף, תביאו כלי נראה בו, בורח. באותו לילה, אומרת הגמרא, שהיה יושן שלמה הלילה בפתח תקווה, מחר יושן בכפר סבא. מחר יושן בכפר סבא, זיהו אותו, הולך יושן בגבעת שמואל. גבעת שמואל בורח לירושלים. למה? שמה לא יהרגו אותו. אומרת הגמרא, הוציא אותו קדוש ברוך הוא 3 שנים לגלות. אין ילדים איתו, אין לו כסף, אין את המיטה, אין אף אחד. מאלף נשים שהיו לו, כולן, בזו לו, לא רוצה עוד מי, זה שירגו אותו, שיחנקו אותו. ביום אחד ככה, התהפכו עליו. אומרת הגמרא, מנאהב הכי גדול, לסנוא הכי גדול. מזה שכולם אוהבים אותו, אף אחד יותר לא אוהב אותו. מזה שיש לו הכל, נהיה לו כלום. מזה שכולם רוצים איתו, אף אחד לא רוצה איתו. מזה שיש לו שולחן משם עד לשם, אין לו כלום, אין לו שולחן. אומרת הגמרא, לא מלך שלמה המלך על העולם על זה בלבד, אלא מלך אפילו על שמיים. שלמה המלך היה מולך על כל העולם, כולל על השמיים. אומרת הגמרא, עד מתי? עד אותו מקרה. שלבסוף מלך רק על מקלו. שאתה מלך, אתה קובע לאנשים מה לעשות. אבל שאתה יורד ממלוכה, אתה כבר לא קובע לאף אחד. שלמה נשאר לו מקל שהוא היה הולך איתו ממקום למקום. המקל זה הדבר היחיד ששלמה היה מולך עליו. רק למקל הוא יכול להגיד מה לעשות. קהל קדוש, אם הייתם מבינים את העומק של יש לי הכל מהכל ונשארתי בלי כלום מכלום, זה נקרא לפי התורה אביון. זה לא אני, זה אביון. עכשיו יש לי שאלה עליכם. נראה לכם שמצי של מכוניות וארמונות ובתים ונכסים ועסקים ואנשים נשארתם לבד, גלמודים בעולם בכלום, זרוקים הומלסים בחוץ. מישהו יכול להגיד תודה? שימו לב מה כותב שיר השירים שלמה המלך. כותב שלמה המלך, מצאוני השומרים הסובבים בעיר, עיקוני פצעוני,
קיבלתי מכות, נהיו לי פצעים, נשארתי לבד, כולם עזבו אותי. אבל יש פסוק אחד שהקדוש ברוך הוא אומר לשלמה, עכשיו אתה אוהב אותי. עכשיו אני יודע שאתה מת עליי. שלמה כותב לקדוש ברוך הוא את הפסוק הבא. אבל אם תמצאו את דודי, מה תגידו לו? אני כבר מבין שהוא כבר התרחק ממני, אני מבין שהוא כבר ברח ממני, אני מבין שהוא כביכול זרק אותי, אני מבין שהוא כבר בוכה, אני לא יודע מה הוא עושה איתי, אני כבר פה זרוק בחוץ בלי כלום. רק דבר אחד אני מבקש ממכם, אם תמצאו את דודי, אם תמצאו אותו, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני, שאני חולה עליו למרות הכל. שלמרות הכל אני מת עליו. שלמרות המכות, הפצעים, העונשים, החוסרים, משהו לקח מני, משהו החסיר מני, משהו שבר אותי, משהו עיקה אותי. למרות הכל, תגידו לו, אם תמצאו אותו, מה תגידו לו? שחולת אהבה אני. אני חולה עליו, אני אוהב אותו. הוא לא ייקח מני אותו, הוא לא יאהלו, אני לא, לא, הוא לא ייקח את עצמו מני. אני כל החיים אוהב אותו. אומר הקדוש ברוך הוא לשלמה, אתה מאוהבי, אתה אוהב אותי. והחזיר אותו לכס המלכות. מפה אומר רבנו בחיה, מהי כוחה של אהבה אמת? מה זה אהבת אמת, אח שלי? גם אתם החברים פה, תמיד תדעו. אהבת אמת זה אהבה ללא תנאים. אהבה שלא תלויה בשום דבר. זה אני לא אוהב אותך כי יש לך ואתה הזמנת אותי עכשיו. זה אני אוהב אותך כי אתה בן אדם טוב. כי אתה באמת אוהב אותי. כי אתה חבר שלי. לא אכפת לי מה יש לך. אכפת לי שיש לך לב טוב אליי. וזה אני מספיק לא אוהב אותך. וזה שאני ככה, אני אוהב אותך. שלמה הלך אומרת, מי נתן לי את כל מה שהיה לי? בורא עולם. אז הוא לקח ממני, מה, אני אשנא אותו? אם תמצאו אותו, מה תגידו לו? למרות הכל שאני חולה עליו, אני לא אוהב אותו, אני חולה עליו, אני מוכן למות למענו. רק שיבקש. זה אומר רבנו בחיה. זה אומר זו אהבה אמת. זאת אהבת אמת. אישה שהיה לה גבר, שהיה לו הכל, ויום אחד היא איבד את הכל שלו. את הכל הוא איבד, אח שלי. לא נשאר לו כלום. והיא אומרת לו, אני רגילה שיש לי הכל. אני רגילה שהיה לי הכל. אתה צריך להבין, התרגלתי לחיים טובים. אתה לא יכול להרשות לעצמך להוריד אותי מהדרגה שהייתי גאה בה. אז היא לא אוהבת אותו. היא אהבה את מה שהוא נתן לה. היא לא אוהבת אותו. היא אהבה את זה שהוא שילם לה וקנה לה. הקדוש ברוך הוא אומר, למה, מה, שאני מחסיר ממך, שאני מחסיר ממך, ממך, ממני, אני מחסיר ממכם כי אני רוצה לראות מי יישאר איתכם. אני רוצה שאם תישארו איתי. החוסר גורם לשלמות, החוסר גורם לגדלות, החוסר גורם לישוב הדעת, לדעת מי איתי. שאתה חסר, כולם יודעים שנהיה חסר לך? בוא נראה מי חבר שלך עכשיו. בוא נראה מי אוהב אותך. ובוא נראה אם אתה עדיין אוהב אותי. החוסר מביא בדיקת אהבה הכי גדולה. לא השפע, אח שלי. זה שיש לך, זה לא אומר שעכשיו אני אוהב אותך, אני אוהב אותך. אתה יודע מה אני, איך בודקים אהבה? בזה שעכשיו אין לך ואתה חסר. בזה שעכשיו אתה נכנסת למשבר. בזה שאתה עד היום, כל פעם, בוא, אתה מזמין אותי, יום אחד אני שומע ממך שאין לך. אז אני כזה, אין דבר, יום אחד יהיה לך, יום אחד יהיה לך, תהיה בריא, מאמי. זהו, זה החבר. עד עכשיו, מה על הסב שלך? מה הוא לא עשה? ככה אתה שומע שאין לו וככה אתה זורק אותו לכל הרוחות. אתה לא חבר, אתה נצלן. אתה אינטרסנט. אתה רק אומר לי בטלפון, אח שלי, חיים שלי, לב שלי. אני לא באמת הלב שלך. הנה הלב שלי שבור. הלב שלך רוקד. זה אומרת התורה. הקדוש ברוך הוא לא יכול לדעת אם אתה אוהב אותי, אומר השם. אני לא יכול לדעת אם אתה אוהב אותי, רונן. אני לא יודע אם אתה אוהב אותי. אני גם לא יודע איך להסביר לך מי אוהב אותך. אתה יודע מה אני עושה לך? אני לוקח ממך, ואז אני מגלה לך מי אוהב אותך, ואני מגלה לעצמי אם אתה אוהב אותי. ככה מגלים אהבה. בחוסר. לכן יש ימים שאין לנו. כדי לגלות בהן לנו את מי יש לנו. כי רק כשאין לנו מגלים מי יש לנו. כשיש לנו, יש לנו את כולם לידינו. כולם אוהבים אותנו, כולם אח שלי, ידיד נפשי, חרטה חרטה ברטה שלי.
לכן אומרת התורה, כמה שלא יהיה קשה ליהודי, אם ממשיך בקושי לאהוב את הקדוש ברוך הוא, ועדיין מוכן לחיות למען התורה הקדושה, זאת אהבת אמת. לכן כתוב נוח לקדוש ברוך הוא, שנכתב שיר השירים, יותר משנבראו שמיים וארץ. הלוואי שאחרי הדרשה הזאת, גם אנחנו אוהבים שלי פתח תקווה, גבעת שמואל פה, הלוואי שגם אנחנו נכתוב לקדוש ברוך הוא שירים. הלוואי גם שאנחנו נעבור איזה ניסיון קטן, נגיד אבא, תודה, תודה על מה שאתה מעביר אותנו. הלוואי שאם נעבור איזה יום קשה, נגיד לקדוש ברוך הוא אבא, גם היום הזה הוא לטובתנו. הלוואי שאם נעבור איזה נפילה, שלא נעבור, אבל אם נעבור, הלוואי שנבין ונגיד לקדוש ברוך הוא תודה על הנפילה שלנו. לא אהב אותו, לא פחות. זה הניסיון שלנו. אני מחסיר ממך, כי אני מנסה אותך. לא היה צדיק, לא היה אב, לא היה רב, לא היה קדוש בכל התורה הקדושה, שהקדוש ברוך הוא לא ניסה אותו בחוסר שלו. אברהם ושרה חוסר ילדים. האמהות ואבות חוסר ילדים. מה, איזה ניסיונות בממון, את... למה? שאומר איך אני אנסה אותך שיש לך? אני אנסה אותך רק שאין לך. בוא נראה אותך שאין לך. בוא נראה אותך שלקחתי לך את האוטו עכשיו. אין לך אוטו שבוע. אתה מקלל את כל העולם? או שאתה אומר לי, אבא, תודה, אתה יודע מה אתה עושה, אבא. כרגע אני לא צריך את זה, גם כרגע לא מגיע לי, אבא. כרגע אתה לא רוצה, אתה לא, אתה יודע מה אתה עושה, אבא. אבא, ותודה שאין לי אותו. בוא נראה אותך. לקחתי לך את האישה שבנית עליה חתונה. ולקחתי לך אותה שבוע לפני החתונה. ואתה אומר, אבא, אתה הצלת אותי להיות גרוש עם שלושה ילדים ולשלם מזונות כל החיים. אתה הצלת אותי אבא ממזונות, מאישה, השם ירחם, אישה, אמא, אמא לב, אבא לב. פתחת לי את העיניים, אבא, תודה, לא נלחם, אבא. זה מה שאתה רוצה, אבא, אתה לא, אתה לא רוצה שאני אסבול. כנראה סבלתי מספיק, אבא. ויותר מזה, אבא, אני אוהב אותך שלקחת לי אותה. איזה כיף שלקחת, אבא, שתיקח אותה לאלף עזאזל, אבא, שאתה אמר לי. קח אותה, אבא. אתה לא רק שאתה, אני לא רק מודה לך שלקחת אותה ממני. גם אבא, גם תיקח אותה לעצמך. קח אותה, שאתה אמר שמולה. בוא נראה אותך. בוא נראה אותך. אתה נופל לדיכאון, שומע שירים של דיכאון. אבי ביטר. עזבת אותי, שרתי עם עצמי. איזה משוגע. פסיכופת. היי, תודה אבא. אתה יודע מה אתה עושה, אבא. אתה יודע מה אתה עושה. הרב, מצד שני, מי שמודה על הקיים, זוכה לשמר לו? הקדוש ברוך הוא אומר, מי שמודה על הקיים, הקדוש ברוך הוא שומר לו על הקיים שלו. ומי שלא מודה על הקיים, לוקח לו הקדוש ברוך הוא את מה שקיים לו. כפוי טובה. לכן צריך לדעת. לכן צריך לדעת, רבותיי. רבנו בכי החסיד כותב, ככה אני קורא ככה לקראת הסוף של הדרשה הזו. אמר החסיד הקדוש, אלוהי הרעבתני, מחשקים הושיבתני. השארת אותי ערום בלי בגדים, אבא, בלי כלום. אבל אבא, גם אם תשרוף אותי, אני לא יוסיף מלאהוב אותך. אני רק אוהב אותך עוד יותר. כי זו הבחינה שלי. אתה בודק אותי אם אני שלך. אתה יודע איזה מאכזב שאתה נותן לבן שלך הכל? אתה נותן לבן שלך הכל. ויום אחד קם עליך איזה אויב ושונא. אתם יודעים למה קם עליך אויב ושונא, אומר השם? אתם לא תאמינו אם תקראו את התורה לבפנים. הוא קם לגלות לך מי איתך ומי נגדך. אם הבן שלך עדיין אוהב את השונא שלך, אז הבן שלך לא באמת אוהב אותך. ואם עכשיו הקדוש ברוך הוא קשה לך ואין לך, ועכשיו הבן שלך יתרחק ממך, אז הוא היה קרוב אליך רק כי יש לך. תזכרו את זה בחיים שלכם.
זה בעצם מהות ותכלית השיעור הזה. שתדעו את זה. כל מה שהקדוש ברוך הוא עושה לנו, שולח לנו חוסרים ואויבים ושונאים, זה לגלות לך מי מסביב אוהבים. אם יש לי שונא שהחיב לי והבן שלי יכבד אותו, הבן שלי לא מכבד אותי. את זה אני אדע כל החיים שלי. זכרו את זה. אם יש לי מישהו שמתנכל לי, ויכול לגמור לי את הנפש שלי, ורוצח לי את הנשמה שלי, או פגע בי ובגד בי, והבן שלי יאהב אותו ויכבד אותו, יתייחס אליו ועוד יגיב לו, הבן שלי הוא שונא שלי. הוא איתי רק כי אני נותן לו ויש לי. ואני צריך לדעת במוח שלי, שביום שלא יהיה לי, זה השונא הבא שלי. זכרו את זה. אל תשכחו את המשפט הזה אף פעם. שאין לי ולוקחים לי ונחסר לי ובוגדים בי וקמים עליי. ורוצים להרוג אותי ובוגדים בי וכל הרע שעושים לי. זה שעושה לי את זה, אתה יודע איך אתה מגלה מי אוהב אותך? שהוא מוכן להילחם בו והוא מוחק אותו והוא נגמר ממזה, הוא נגמר. עד אבא שלי, זה בן שאוהב. אבל אם הבן שלי יכבד את מי שפגע בי, הוא לא מכבד אותי. הוא מכבד את עצמו. הוא איתי כי טוב לו, כי אני נותן לו. ביום שלא יהיה לי, הוא לא יהיה איתי. זה לא ילד, זה ארור. זה ארור בבית שלך, על זה נאמר, אויבי איש, אנשי ביתו. זכרו את זה. לא סתם השם שלח לך אויבים. לא סתם השם שולח לך שונים. לא סתם השם שולח לך מי שידבר עליך רע. כדי לראות מי מסביבך מגן עליך. רק ככה תדע מי באמת אוהב אותך. כי עד היום היית בטוח שכולם אחים שלך. שכולם מתים עליך. לא ככה מגלים אהבה. מגלים אהבה על ידי שקמים עליך שונים ומקטרגים מאלה שעומדים בחזית ומצילים ומגנים. הם אוהבים. אל תבכה שנפלת. אל תתבכיין שהתרסקת. אל תשתגע כי אתה כבר לא אהוב שם אצל מישהו. ההפך, בוא נראה אצל מי אתה עדיין אהוב. מי אוהב אותך באמת זה מי שיגן עליך. אני עם מישהו יפגע באבא שלי, הוא מחוק אצלי. אני עם מישהו, רק אני יודע שאבא שלי בלב פגוע ממנו, אני מוחק אותו. שיעיז לכתוב לי הודעה. שיעיז להתקשר אליי. הנה אני פה מול המצלמות. פגע באבא שלי? בן אומר לאבא שלו, תראה, הוא פגע בך אבא, לא בי. אתה בן אתה? ארור אתה. ארור אתה, לא ילד. נצלן, זה מה שאתה. כופר בטובה, זה מה שאתה. יום אחד תשאר בלי אבא. בצדק. לך לא מגיע אבא טוב. לך מגיע רשע. לך מגיע אחד שיתעלל בך. כי אם אבא שלך בוכה ואתה לא מגן עליו, אם אבא שלך פגוע ואתה לא שם למענו עם הגב שלך, להיות הגב שלו, אז אתה בעצם האויב שלו. תזכרו את זה. כל החיים. אם מישהו יפגע לי בילדים שלי, חבר הכי טוב שלי שיהיה. הוא גמור אצלי. כי אני הכי אוהב את הילדים שלי. מישהו יפגע באבא שלי? מישהו ידבר על אמא שלי? תראה לי אחד שיכול לקום על אמא שלי. אחד שיכול להעז רק להוציא מילה על אמא שלי. אתה יודע מה? שאמא שלי תגיד לי שהיא פגועה מאותה חלאה או מאותו חלאה. לא משנה מה. היא צודקת, היא לא צודקת. רק שתגיד לי שהיא פגועה. נגמר הסיפור של אותה אחת שפגע. אני רק ידע שמישהו פגע לי בדבר כי יקר לי. זה הסוף שלו. גם אם הוא חבר ואני אוהב אותו, הוא גמר אצלי. כי אם הוא פגע בדבר הכי יקר לי, הוא צריך לדעת שהוא פגע בי. זה למה הקדוש ברוך הוא שולח לך אנשים שבוגדים בך, שהיו בני בית שלך. לבדוק אם אלה שאיתך באמת איתך או לא איתך. אני יודע מי איתי מי לא. אני יודע מי סמרטוט לידי ומי סמרטוט רצפה. כי הקדוש ברוך הוא לא סתם מביא לי את הניסיון שאין לי או חסר לי. בימים שחסר לי, אני מגלה מי משלים לי. ותאמינו לי, עברתי שנים מאוד לא קלות. שנים עם הרבה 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 חוסרים וניסיונות. אבל בהם גיליתי את המלאכים, מלאכים, על שני רגליים. מלאכים בודדים יחידים. לפעמים היו אנשים הכי זרים. איך אומרים? לא דם. הם היו מים. אבל הם היו מים טהורים. אז אם קצת נפלתם, אם קיבלתם מכה, אם עכשיו יש לכם צער, עכשיו מגלים מי אוהב, מי באמת. מי נמצא
מאיתך עד שאתה מת. זה הזמן הכי יפה שלך. הזמן שנפלת. הזמן שהתרסקת. הזמן שנשארת בלי כלום, ערום. שאתה מרגיש שרוף לבד. בוא נראה מי סביבך יושב. בוא נראה מי מגן עליך. מי דואג לך, עוזר לך, מתקשר אליך. ביום שתקום ושוב יהיה לך. ושוב כולם ירצו להיות סביבך. לפחות תגלה דבר אחד. שבחוסר מי היה איתך. בשביל זה נופלים בחיים. בשביל זה מנסים אותנו בחיים. אני יודע את מי אני אוהב. אחרי השנים האחרונות אני גם יודע מי אוהב אותי. רוצה להגיד לכם, אני לא מאוכזב, אבל כל החיים אמרו לי, הלוואי שאחד ממאה יאהב אותך מאלה שאומרים שאוהבים אותך. וזה האמת ככה. אחד באמת אוהב ממאה. תאמינו לי. ולפעמים זה לא הכי קרוב אליך. זה שהכי רחוק ממך. הוא באמת אוהב אותך. לפעמים אתה מגלה שדווקא זה שקרוב אליך, הוא האויב הכי גדול שלך. ועל זה נאמר בדור שבא בו משיח. האויבים לא באים מבחוץ. האויבים באים רק מבפנים. אויבי איש, תמשה ביתו. מהרסייך ומחריבייך. מי שיהרוס אותך את השם שלך, יגמור אותך, זה הקרובים שלך. ממך יצאו. ממך הם יוצאים. מזה שיותר מדי אתה טוב אליהם. ולא ידעת שהם הרעים שלך. לכן הקדוש ברוך הוא הפיל אותך, ריסק אותך, הנמיך אותך. כדי לדעת עם מי לגדול מחר בחזרה. כן. אני פשוט רוצה לסיים את השיעור, כן. מה עשיתי? לא. השיעור שעשית, לא יכל להיות יותר מדויק על האדם הזה. כן. כאילו שהוא בא אליך ואמר לך על מה לעשות את השיעור. כל מילה שהוצאת. אני אגלה לך סוד שאני מגלה אותו בשיעורים שלי, זה לא סוד. אני, כל פעם שמגיע לסוכת אבלים או להשכרה, אני מתפלל שהקדוש ברוך הוא יוציא מהפה שלי את מה שהנפטר היה רוצה שישמעו אחרי שהוא נפטר. זה מה שאני מבקש. גם בדרך לכאן ביקשתי מהשם בדרך, אבא, השם שפתי תפתח ופי יגיד תהילתך. הכנתי שלושה שיעורים, קראתי לצדיק הזה מצד ימין. ביקשתי נציג של כל החברים שהזמינו אותי. היו לי שלושה שיעורים, הרגשתי שהכי נכון זה על האמונה שהכנתי. שאלתי אותו, זה מקובל עליך? כי הכנתי גם על כיבוד הורים, וגם הכנתי שיעור, עוד שיעור בנושא שכנראה, בן אדם לחברו, שלושה שיעורים הכנתי. הרגישתי שזה המקום לדבר על אמונה. שאלתי אותו, אותך, אמרת לי, מה שאתה רוצה אני סומך עליך, ואני שמח שהסכמת איתי. זה שיעור שכתבתי אותו, לא על עצמי, אבל על משהו שעברתי הכי קרוב אליי. רגעים קשים, אתה מגלה מי איתך. ברגעים שאתה נשאר, אפילו בלי אוטו משלך, אתה מגלה מי זה ששם לך אוטו בחנייה. תודה רבה על מה שאמרת. חיזקת אותי. מקווה שנצא כאן מחוזקים. מקווה שהתחזקנו. אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מודה לכם מהלב שקראתם לי להגיע. מקווה שקצת חיזקתי אתכם ושימחתי אתכם בשיעור שלי. גם אם זה לא דיבר לכולם, אני מודה זה דיבר עליי. אליי, במיוחד בשבילי. וגם אם התאכזבנו, לדעת שהשם לא מאכזב. אולי אנשים טוב לא מחזירים, אבל השם מחזיר דרך אנשים יחידים טובים, והוא מחזיר פי כמה בחיים. לקבל תודה מבשר ודם, זה יפה ונחמד, זה טוב, זה מרים. אבל כשהקדוש ברוך הוא מודה לך, זה מטיס אותך לשחקים. כל השיעור הזה מוקדש לעילוי נשמת שלמה בן מרים,
שתהיה נשמתו צרורה בצרור החיים. אני מבין שזה אבא. זה אבא שלכם. אני מאחל לכם, לכולכם, שתדעו בשורות טובות, ישועות ונחמות. מקווה ששמחתם בבואי. המשפחה שכאן, תודה ששמעתם אותי. תודה שפרגנתם שהשיעור הזה היה בדיוק על הנפטר. אין אדם שעכשיו יצא מכאן והוא יותר שמח ממני על מה שהשמעתם לי. אני מודה לכם. אני מודה לכם. אני מודה לכם. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.